שלום לכולם. אנחנו גם בדבר ראש האולפנה, אולפנת בני עקיבא נריה. ואני רוצה לומר משהו על הנושא השנתי שלנו, הנושא החודשי, ואיזושהי נגיעה בנושא הזה, מכיוון קצת שונה. הנושא השנתי שלנו זה להתקרב להשם. דרשתי קרבתך. איך מתקרבים להשם? איך כל בת מהמקום הפרטי שלה מתקרבת להשם? הנושא הספציפי של חודש טבת זה אמונה בשעת משבר. איך בזמן של משבר, בזמנים קשים, איך למרות הכל לא מתרסקים, לא מתעלפים, לא מאבדים את הכל, וממשיכים להתקרב וממשיכים להאמין ולא מוותרים. זו עבודה של ממש. זה לא עניין של או שזה קורה או שזה לא קורה. זה עניין של בחירה. האם אני בוחר להמשיך להתקרב או אני בוחר לעצור את עצמי. זה לא בידיים של אף אחד אחר. קודם כל זה בידיים שלי. ואני רוצה בהקשר הזה של אמונה בשעת משבר, שזה ודאי אגב איך בן אדם מתמודד עם משברים בחייו ואל מול פני השם, אני רוצה דווקא לקחת את המשבר הזה למקום קצת אחר, וגם את האמונה הזאת למקום טיפה שונה. אתם יודעים, אצלנו באולפנה לא מעיפים ילדה, לילדה אין כנפיים, לא מעיפים אותה. יכול להיות שבמקרים קיצוניים אין ברירה, צריכים להשאיר ילדה לצורך חשיבה עם אבא ואמא בבית, יכול להיות. יכול להיות גם במקרים מאוד קיצוניים, אגב לא נתקלתי עד היום, שבאמת צריך להגיד לילדה, אנחנו לא מתאימים, אין, הצרכים שלך הם כאלה, היכולות שלנו הם כאלה, זה לא עובד, זה לא הולך ביחד, ומה עושים איתה? ואין ברירה, וצריכים להיפרד. אני אומר את זה למה? כי ועוד שאני אחזור להצבה הזאת של הדברים, כי כאן צריך רגישות גדולה. לפני כמה שנים למדנו עם איזשהו פסיכולוג שגר נדמה לי כמדומני ברמות שפירא, למדנו חבורה של מנהלים איזושהי סוגיה, ובין השאר הוא סיפר לנו את הדבר הבא, שהוא למד עם עוד חבורה של אנשים, והם הגיעו למשהו מאוד מוזר. בספר בראשית, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם שהוא לא יאכל מהפרי האסור, כי כשהוא יאכל, ביום שהוא יאכל, הוא ימות. מילים מאוד נחרצות, מילים מאוד ברורות. ימות. והנה האדם הראשון אוכל. והוא לא מת. אני כבר לא מדבר על זה של המחנך הראשון, הקדוש ברוך הוא, בעולם. ואחת האמירות החינוכיות אולי הראשונות, אם לא הראשונה שבהם, שוברים לו את המילה. אבל הוא גם לא עומד בדיבורו לכאורה. אמרת שהוא ימות, הוא לא מת, מה קורה כאן? ועל זה סיפר לנו אותו פסיכולוג, יש מדרש פליאה שאין לי את מקורו. יש מדרש פליאה שאומר על הסוגיה הזאת, של זה שהוא לא עשה את מה שהשם אמר, ולא קרה לו כלום, הקדוש ברוך הוא איים ולא מימש, כביכול. אומר המדרש, ללמדך ששלוחו של אדם כמותו. יש כמה מקומות בגמרא שמדברים שעוסקים בסוגיה הזאת. זה לא קשור. הנקודה הזאת היא כאן, באמירה של הקדוש ברוך הוא, שלא מימש את העונש שהוא איים ואמר שיתבצע והוא לא ביצע. זה לא קשור בכלל. האדם הראשון שאמרו לו והוא לא עושה, ללמדך ששלוחו של אדם כמותו, מה זה קשור? שלוחו של אדם זה כאילו יד האריכתא, יד ארוכה יותר, שאני שולח אותו והוא מייצג אותי והוא כמוני, ויש לזה הרבה השלכות. זה לא קשור לכאן בכלל. וככה הוא סיפר לנו, הם שברו את הראש, ערב שלם ישבו ולא הבינו מה זה שלוחו של אדם כמותו, מה זה קשור. ואז פתאום אחד מהם הבזיק לו הרעיון, אמר, יו, איזה דבר מדהים. לא קראנו את זה נכון. זה בכלל לא ללמדך ששלוחו של אדם כמותו. זה ללמדך ששילוחו של אדם כמותו. כלומר, קודם כל הקדוש ברוך הוא עמד בדיבורו, הוא שילח אותו מגן עדן. הוא אמר מות תמות והוא שילח אותו ללמדך ששילוחו של אדם כמותו, עמד בדיבורו. אבל עכשיו הוא אמר לנו, מה זה אומר לנו המנהלים? אולי זה אומר 3 דברים. שילוחו של אדם כמותו. א', זה אומר שיש כאן רגישות גדולה מאוד. אם צריכים להגיע לרגע של משבר, אסור לרגע אחד לאבד את האמונה בבת, את האמונה בילדה, שאולי אנחנו לא מתאימים לה, אבל דברים אחרים בוודאי יתאימו לה. כי היא בן אדם, והיא אישיות, והיא מקסימה, ואנחנו מאמינים בה, לא מפסיקים להאמין בה, גם בשעת משבר, גם כשצריכים להיפרד, אפילו, מקרה כזה קיצוני. ללמדך ששילוחו של אדם כמותו, ואז אולי באמת כשמאמינים בילדה עצמה, ולא מוותרים עליה, נכון, אנחנו לא יכולים, אז יכול להיות שצריכים לחפש לה, יחד איתה, לא רק לה,
לחפש איתה, עם ההורים, עם המשפחה, בית ספר אחר, שמתאים יותר, שראוי יותר, שהולם יותר, אבל לא לוותר, ולא לעזור אותה לרגע אחד, בטח לא להפקיר אותה ככה, בר בשטח, אלא לעזור לה עד שתהיה ממוקמת במקום שכן מתאים לה. זה חלק מהאחריות שלנו, כמנהלים, כבית ספר, כאולפנה, לצורך העניין. דבר שני, קודם כל זה בפרקטיקה, לדאוג שיהיה לה מקום, לא להגיד, את לא אצלנו ועכשיו תסתדרי. זה דבר ראשון. דבר שני, כמו שאמרתי, בקטע של האמונה יש משבר כזה, לא להפסיק לתת את התחושה האמיתית, שבאמת מאמינים בה. ושזה לא כישלון שלה. יש דברים כאלה בחיים. יש אי התאמות, יש דברים של בן אדם שצריך משהו, אבל הוא יקבל את זה כאן ולא כאן. יש הרבה דברים בחיים, בהקשרים האלה. אבל קודם כל, אנחנו לא מפסיקים לרגע להאמין בה. כי בן אדם, והיא בת אדם לצורך העניין, ויש בה הרבה דברים שהקדוש ברוך הוא נטע בה, וצריכים לחפש את המקום שבו אפשר יהיה להוציא את הדברים האלה שיש בה החוצה, להביא אותם לידי ביטוי. הדבר השלישי, כשחותמים על דבר כזה, שבת צריכה לעזוב מקום וללכת למקום אחר, המנהל שחותם על זה, שתרעד לו היד. ללמדך ששילוחו של אדם כמותו. אמונה בשעת משבר, זה בדרך כלל איך בן אדם בשעת משבר מתמודד עם האמונה שלו, עם הקרבה שלו להשם. לקחנו את זה לסוגיה טיפה שולית, אבל משמעותית וחשובה לא פחות. יש לפעמים זמנים של משבר. האם אני ממשיך כמחנך, כמנהל, להאמין בבת וללכת איתה לאן שצריך באמת להוביל אותה? או שאני קצת חוטא חלילה לשליחות שלי. ללמדך ששילוחו של אדם כמותו, יש לנו גם בשעת משבר כזאת שליחות גדולה, ורק שלא נחמיץ אותה. שבת שלום.